כולם, אני ממש חשוב לי להגיד את זה, אבל אני רוצה להגיע ליותר עוקבים, אני רק על 19, רציתי 20 או 50 ולעשות לייבים ושום רעש כי אני עם משפחה, אבל נאלץ. אז אני אשמח ממש אם נעלה. כאילו, אני יודעת שזה, אם זה לא יהיה באמת אכפת לכם, כאילו, פשוט ללחוץ על העוקב, כאילו, בבקשה. אני יודעת אם אתם יודעים איזה חלום שלי, זה מה שבעצם אני רואה פה, ואנחנו אני מעצבת תקומות, ואתם תצטרכו. כן, מאוד חשוב לי. ואני ילדה, ואני רוצה ממש זה, ושם את המשפחה שלי כמו שאמרתי, וזה עדיין חשוב לי ממש, למרות שאני לא משפחה, ומשפחה זה דבר שמאוד חשוב לי, ואני מאוד רוצה עכשיו להיות איתם, אבל עדיין חשוב לי שאם אתם כאילו תסכימו לעקוב, אני יודעת, כאילו, וכאלה, אבל וואי, ממש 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 יהיה תודה זה, כאילו מלא יוטיוברים הגדולים, כמו דניאל דסטיני, זיגי, עידן תלם, די כהן, מסורד, יש להם מלא עוקבים, כי אנחנו כאוהדים מעריצים אותם, אבל באמת לכם אכפת אם תשימו לי עוקב, ואני שנמצא, סליחה, אבל זה לא עובד לי, שנמצא דרך לזה, למצוא מי עוקב אחריי, אני מבטיחה ואני מחזירה את העוקבים האלה, ואני, זה טלפון לא שלי כמובן, אז גם ממש ממש אני רוצה לחזור עוד כמה ימים, אני גם מחר פה אני ישנה, אבל אני יודעת שעד מחר אולי צריך לדעת זאת זמן, וכאילו ממש תודה. ומה אתם חושבים על הסקין שלי? תדרגו אותו מאחד עד 10 בתגובות, ואני אענה לכולם. וטוב, זה מה שיש להגיד. אז ביי, תהנו מזה.